בואו תראו עד כמה חז"ל התפלפלו בהבלים, או בהבלי הבלים, או בהבל הבלים. פשוט זה לא יאומן שנותנים לבחורי הישיבה ללמוד אך ורק את התלמוד, את ההבלים האלה, ולפתור אותם מההגנה על בני אדם, מההגנה של האומה שלנו. ולא רק שפותרים אותם מההגנה, להגן על האומה שלנו, אלא גם פותרים, אלא גם נותנים להם מלגה כספית. נותנים להם תקציב, מעודדים אותם ללמוד הבלים. אז בואו נראה. בספר במדבר, פרק למד א', פסוק למד ה', כתוב שבני ישראל שבו מהמדייניות, הרגו את כולם, את כל הזכרים ואת כל הנשים, חוץ מ-32,000 נשים אשר לא ידעו משכב זכר. כלומר, בתולות. ה-32,000 מדייניות בתולות שבו בני ישראל ממדיין, ואת היתר כולם הרגו, את התינוקות הזכרים ואת האנשים שלא בתולות. ובמסכת יבמות הם שואלים את השאלה הבאה, איך הם ידעו? איך הם ידעו מי בתולה מי לא בתולה? 32,000 בתולות. אז הם אומרים תשובה, הם העבירו לפני הציץ. מי שהייתה מוריקה, מי שהייתה מחבירה, צבע סוג של צהוב ירוק כזה, הפנים, בידוע שהיא ראויה להיבעל, היא כבר... וכל שאין פניה מוריקות, בידוע שאינה ראויה להיבעל. אז זה תלוי, הציץ. מה זה הציץ הזה? הציץ זה... זה בעצם בדיקה, זה משהו מגי בתורה, כתוב ככה, בספר שמות פרק כף ח' למד ו', ועשית ציץ זהב טהור, והיה על המצנפת והיה על מצח אהרון הכהן, ונשא אהרון הכהן את אבון הקודשים אשר הקדישו בני ישראל. ובשמות למד ת' כתוב שויכתבו עליו קודש לאדוני. זאת אומרת, היה לאהרון הכהן סוג של ציץ על המצח, שהיה כתוב קודש לאדוני על הציץ, שזה היה מונח על המצנפת, על המצח, וזה היה התפקיד שלו, לפי מה שכתוב בתורה, שהוא היה נושא את אבון הקודשים אשר יקדישו בני ישראל. משהו כזה מגי הציץ הזה. עכשיו, באים חז"ל ואומרים שהציץ הזה הייתה לו עוד פעולה. מאיפה הם יודעים? הם הרי אין בעיה, בפרלמנט של חז"ל אין בעיה להמציא המצאות. הם אומרים שלציץ יש יכולת לזהות מי בתולה ומי לא בתולה. איך? אתה מעביר את הבחורה מול הציץ, ואז אם פניה מחבירות, מוריקות, סימן שהיא לא בתולה. אם פניה... לא מחבירות, הכל בסדר, סימן שהיא בתולה. אוקיי. עכשיו, יש סיפור נוסף שהם מביאים פה בגמרא ביבמות סמך עמוד פרק. בספר שופטים פרק כ"א, על סיפור פילגש בגבעה. עכשיו, מי שלא מכיר את הסיפור של פילגש בגבעה, חייב לקרוא אותו. זה סיפור פשוט מזעזע שהיה, שמסופר בתנ"ך. באמת מזעזע, זה הגיע לרמות בלתי נתפסות שם. על כל פנים, אחרי שהפילגש בגבעה היה קרב נגד, כל השבטים נלחמו נגד שבט בנימין, חוץ מיבש גלעד שהם לא נלחמו, ואז כמעט הם נשארו מעט משבט בנימין במלחמה הזאת, ואז הם היו, כדי להמשיך את השבט, לא היה להם נשים. לשבט בנימין, אז כתוב בשופטים כף א', וימצאו, שמצאו מיושבי יבש גלעד 400 נערה בתולה אשר לא ידעו איש למשכב זכר. מצאו 400 בתולות ביבש גלעד, ואז שבט בנימין לקח אותם לעצמם. לא שאלו אותם רוצות, לא רוצות, נדה. ואז הם אומרים, איך הם ידעו? איך הם ידעו שהם בתולות? הם לא אומרים שהעבירו אותם בציץ, משהו תשובה אחרת, שימו לב איך. הושיבום על פי חבית של יין, לקחו את הבחורות האלה, את 400 בחורות, הפשיטו אותם, הושיבו אותם על חבית של יין, כלומר בפיסוק רגליים,
ואם הריח של היין עובר מהווגינה עד לפה, ואז אתה מריח את היין דרך הפה, סימן שהיא לא בתולה, כי עובדה שהיין עבר. ואם ריחה לא נודף, אז סימן שהיא בתולה, כי היין לא הצליח, ריחו של היין לא הצליח לעבור מהווגינה עד לפה. ואז עכשיו הם מתפלפלים. זאת אומרת ככה, את המדייניות, איך ידעו אם היא בתולה או לא בתולה? על ידי ציץ, על ידי הכוח המאגי של הציץ. איך ידעו שיש על 400 בתולות מייבש גלעד? זה לא על ידי משהו מאגי, זה משהו כאילו פרקטי. איך פרקטי? טכני. בדיקה. בדיקת בתולים. איך שמים את הבחורה על יין, אם עובר הריח עד לפה, סימן שהווגינה פתוחה, כלומר היא לא בתולה. ואז הם שואלים, רגע, רגע, אז למה ביבש גלעד לא עשו את הפטנט של הציץ? הרי היה כהן גדול והיה לו ציץ, היו מעבירים את ה-400 בנות מיבש גלעד עם ציץ. ואז הם אומרים, לא, הציץ מועיל רק שזה לטובה. ופה מדובר שזה פורענות, אז זה לא מתאים. אז הם אומרים, רגע, אבל גם מדיין זה... גם המדייניות שהציץ בדק זה פורענות. אז אומרים, אוקיי, ליהודיות אסור פורענות, אבל לגויות כמו מדייניות, הציץ בודק גם לפורענות. אתם מבינים את הפלפול? עכשיו זה לא מסתיים בזה. במסכת כתובות, דף י' עמוד ב', מסופר על בחור שהתחתן. ובא לרבן גמליאל, הבן של רבי יהודה הנשיא, כלומר אחרי כבר חיבור המשנה, מראשוני האמוראים, רבן גמליאל בנו של רבי, והוא אומר לו, הבחור, תקשיב, אני התחתנתי, בעלתי את הקלה שלי ולא מצאתי דם בתולים. לא היה דם בתולים, כלומר היא לא בתולה, ואז מה, מגיע לכתובה של כמו בתולה 200 או כמו באולם 100. ואז הוא אמר, בא רבן גמליאל, אמר להם, תקשיבו, תביאו לי שתי שפחות. והחליט לבדוק, כי היא טענה, לא, היא אמרה, רבי, אני עדיין בתולה. זה לא נכון מה שאומר החתן. ואז הוא אמר, טוב, בואו נבדוק. עכשיו, לפני הבדיקה, מה הוא עשה? אמר להם, תביאו לי שתי שפחות, ואחת בתולה ואחת בעולה, והושיב אותם על חבית של יין, וראה שהבעולה הוא הריח את הריח הנודף ממנה, והבתולה הוא ראה שהריח לא נודף ממנה, ואז הוא אמר, אוקיי, זה טסט טוב, זה טכניקה טובה לבדוק מי בתולה ומי לא בעולה, זה על פי הניסוי שהוא עשה לשתי שפחות. ואז, עכשיו, למה הוא עשה את הדבר הזה? עכשיו הם שואלים, רגע, למה הוא בדק בשפחות ולא עשה את הניסוי, ולא ישר בדק את הבחורה? למה הוא קודם ניסה עם השפחות ואחר כך בדק את זה על הבחורה הזאת שהחתן אמר שהיא לא בתולה והיא טוענת שהיא בתולה? אז הם אומרים, הוא שמע על הטכניקה הזאת, איך בודקים בתולה. מאיפה הוא שמע? מהסיפור של יבש גלעד, זוכרים? בפילגש בגבעה, 400 נערות הבתולות הושיבו אותם על חבית של יין. הוא שמע על זה, רק הוא לא היה, הוא אומר שהוא לא היה מנוסה והוא חשש, אולי צריך ניסיון קצת בבדיקה הטכנית הזאת. ואז הוא החליט לנסות קודם על השפחות. למה קודם על השפחות? כי זה לא יפה לעשות ניסוי על בנות יהודיות. לזלזולי, איך הם אומרים? לזלזולי בבנות, לא אורח ערה, לזלזולי בבנות ישראל. זה לא דרך ארץ לזלזל בבנות ישראל. עכשיו, מה מקומם אותי בעסק הזה? בעצם, לזלזל בשפחות אין בעיה. נכון? הוא עושה את הניסוי על השפחות, ואחר כך ראה שהוא בקי בטכניקה הזאת לבדוק בתולה עם חבית של יין. ואז הוא עשה את זה על היהודיה. עכשיו, הדברים האלה כל כך מקוממים אותי, במיוחד שאני רואה שהשפט, בית משפט העליון, חיים כהן, חיבר ספר על זכויות אדם במקרא ובתלמוד. זכויות אדם בתלמוד? זה זכויות יהודיות, זה לא זכויות אדם
השופט חיים כהן. איך כזה אדם רציני, חכם, אינטליגנט, אינטלקטואל, אדם חושב, נופל פה בפח? למה נפל בפח? בגלל הקונספציה שחזר היו חכמים, היו מוסריים, והקונספציה הזאת מעברת את כל חכמי מחשבת ישראל שנמצאים באוניברסיטאות, באקדמיה, ומרצים הרצאות שקריות, כלומר הם משקרים אפילו את עצמם. אין זכויות אדם בתלמוד, יש זכויות של יהודיות שומרות תורה ומצוות. ומלבד זאת אני סבור שצריך לחסל את חמאס.